בגיל מאוד צעיר, אני חושבת בגיל 15 או 14 אפילו, הבנתי זה מה שאני רוצה לעשות. דרך הביטוי שמתאימה לי יותר ממילים, יותר מכל דבר אחר, זאת הדרך להתרומם, לעוף. חיפשנו ליצור מופע שעוד לא היה כמוהו מבחינת היחסים בין קהל למופיעים. כאילו הקהל לובש את הבמה, כך שהקהל חווה את המופע אולי כמו שתינוק רואה את העולם. מחול הוא לא אמנות שמכסה את ההוצאות שלה, והתמיכה מאפשרת יצירה למשל כמו טטריס, שזה מאפשר לי ליצור במנעד רחב יותר. צריך פייס בתרבות. כבר 60 שנה בשביל הקהילה.